איך הלך בסוף עם ההליקופטרית? קצת הסתובבה סחור סחור, אבל עפה עליי. בונה, אתה חי טוב אתה, תאמין לי. נראה לך, אתה יודע איזה קשה זה להיות מטוס? מה קשה? כל היום בשמיים, רואי עולם, צחוקים עם הצוות, החיים שלך צמר גפן. זה לא צמר גפן, אחי. זה עננים, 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 חלס. אני רוצה להיות באשקלון. אף פעם לא הייתי באשקלון. באמת רחמנות עליך. עליך כתבו את השיר ליבי באשקלון ואנוכי מעל הרי האלפים. אתה יודע מה זה להחליף אקלים 3 פעמים ביום? כל היום אמא מתקשרת. סימייל, אל תטוס יחף. מטיס אותך טייס שאני מכירה? כן? אז איתך אפשר לצבור נקודות הנוסע המתמיד לטיסות באלעל. גם איתך אפשר לצבור נקודות לכרטיסי טיסה. מה? איך? איפה אתה חי? מועדון הנוסע המתמיד מאפשר רכישת ביטוח רכב פרסט קלאס. נכנסים לאתר, מקבלים עד 11 הצעות משתלמות במיוחד מחברות ביטוח מובילות, בוחרים את ההצעה שהכי מתאימה לך, חוסכים כסף וצוברים נקודות. כן? אז... וואלה, לא ידעתי. בוא נשווה לי אותו. אבל אין על מטוס. מה איתך? אוטו זה הדבר. מטוס. אוטו. מטוס. אוטו. מטוס. אוטו. מטוס. חברי מועדון הנוסע המתמיד ומחזיקי פלייקארד. ביטוח רכב ודירה שחוסך לכם כסף, צובר לכם נקודות ומקרב אתכם לטיסה הבאה. לפרטים נוספים ייכנסו לאתר אלעל או חייגו כוכבית 6085.